הגענו לכיתה ביוד. מה קורה פה אתה? אני לא קטנה. אני היינו 76. וואו. האוכל שנתתי לו, מים שהשקעתי, רק כבר. תלמיד מדהים, מוכשר, מעין כמוך, חבר נפלא, מצחיק, צנוע, חייכן, פטפטן, בלתי נלאה, קשקשן כמה הוא מדבר, יכול להיות ביחד, וכלום כאין וכאפס לידו. עשוי מהחומרים הכי טובים שבן אדם יכול להיות מורכב מהם, ואני בטוחה שכל מטרה מסמן ותתגלה בו, כי יש לך כל תודה ענקית. טוב, ששון אייל, אבני מייקי, בוגרות, בוגרים, מצוינות ומצוינים. ההצטיינות נקבעת על פי נתונים אובייקטיביים, בחינה, עוד מטלה, שמצטרפות בסופו של דבר לציון מעל סף מסוים. סטנדרט קבוע, פעולות ושעות של התנדבות, שעות שמצטברות, אימונים מתישים, מתגמלים בנבחרת, חיפוש פריט ביבליוגרפי כזה או אחר, וכתיבת עוד פרק בעבודת החקר. מידת המאמץ אינה נתון אובייקטיבי שנמדד בחישוב כלשהו. לו ההצטיינות הייתה נקבעת על פי מידת המאמץ, ייתכן מאוד שזהות המצטיינות והמצטיינים כאן, בערב זה, הייתה משתנה. ההצטיינות היא מאמץ. עשייה נוספת מעל לממוצע הכללי. עבודות הגמר נכתבו על ידי תלמידות ותלמידים שלקחו על עצמם את הלמידה